אורות התשובה, פרק ה' ד' פסקה ט'. מצדדים שונים תבוא התשובה. דור דור ודור שב, דור דור וחכמיו, דור דור ודרכי התשובה שלו. כל דור יש לו חולשות, כל דור יש לו כוחות, כל דור רוכב על הכוחות שלו כדי להתקרב אל השם, כדי לעשות תשובה וכו'. כל דור, אומר הגר"א בספר אבן שלמה פרק י"א, יש לו קיצים, כלומר אופנים לקרב דברים גדולים וחשובים. מצדדים שונים תבוא ותתגלה התשובה. תבוא זה דבר מבחוץ, תתגלה זה דבר מבפנים. מדען זה לא המציא חוק הכבידה. חוק הכבידה תמיד היה קיים, הוא גילה. כלומר, הנשמה היא כזאת שהיא מתגעגעת לריבונו של עולם. אבל לא תמיד זה גלוי. לפעמים זה קבור תחת הרימות של הבלים ושטויות. אחד מיוחד מצדדיה אלה יעצר על העלבון שנעליו הרוח הגדול עצור בכל מה שהנחילונו אבותינו שאין שור לעוזו וכבודו. כלומר כל עם הוא קנאי על רכושו התרבותי, על שפתו, על היסטוריה שלו. הוא מגן עליו, מלמד אותו, מקיים אותו, כל העם. מקור החיים, הקדוש ברוך הוא מחיה את הכל, הוא מחיה את רוח האומה, המקור האלוקי העליון שהולך ונמשך מדור דור. זה לא המצאה של בני אדם,
זה לא השפעה של כל מיני עמים. זה לא תוצר של איזה מחבש שבא מבחוץ. זה בא מריבונו של עולם. הרוח הזה. קודם כל, הוא לאומי. הוא שייך לנו. באמת, הוא לא סתם לאומי. הוא ממקור אלוקי. וכשמשימים אליו לב, אם אתה חושב על הרוח הגדול של עם ישראל, אז הלא מוצאים בו הכל. לא כמו כל עם שיש לו רכוש תרבותי, מוסרי, רוחני מסוים. עם ישראל יש בו הכל. עשיו אמר ליעקב אבינו, יש לי רב, יש לי הרבה. אמר יעקב, והנה יש לי קול. אברהם, ישראל ויעקב, הכל מכל קול, השם בירת אברהם הכל, וישראל ויתן לו מכל, ויעקב קול. הכל מכל קול. הכל. כמו שהמוח, יש בו כל הגוף. נותן פקודות ופיקוח על כל הגוף. המוח, הוא הלב. אז ישראל, לב העמים, בספר הכוזרי, מוח העמים, בספר הזוהר. אז אתה רואה, זה רוח שלנו, זה רוח ממקור אלוקי, זה רוח שכולל את כל הרוחות. ואת הרוח הזה אתה תזניח. הלא מוצאים בו הכל, כל חמדה וכל תפארה. אז איך זה יכול להיות? מה זה, אנשים יהודים הם לא שפויים? הם לא מבינים? הם לא קולטים עניין? תשובה. החושך הכפרני גרם להתעלש מקרן בן שמן זה. זה ביטוי בישעיהו. קרן היה לדודי וקרן בן שמן. החושך הכפרני. הכפירה. זה נראה רציונלי, משכיל, ביקורתי. אבל זה חושך. אין שם כלום. כופר בשם. יש לך הוכחות שאין השם? או סתם אתה זורק? זה חושך. אז מה? אתה כופר בשם. כופר בתורה. אז מה נשאר לך? חיים, דלים, מסכנים. מי שכופר חייו אינם חיים. אין להם תוכן, אין להם משמעות. אבל הכפרנות, הכפירה, תפסה את האנשים. בלבלה את האנשים. אף על בשביל שם. חושך הכפרני. ולטעות בשדות זרים. אז מתעניינים בכל מיני תרבותיות, בכל מיני דתות, בכל מיני זרמים, בכל מיני שיטות. אבל אין שם כלום. שאין בהם לשד וחיים, בעדינו כלל. אולי בשביל הגויים קצת. הגויים לא צריכים כל כך הרבה לשד חיים. לשד, קצת.
הגויים הם חומרניים. הם חומרניים עם קצת רוחניות. לעתיד לבוא, גם הם יהיו רוחניים. לעתיד לבוא, ותמלא ארץ דעת את השם כמים לעין המכסים. אבל כרגע, הם חומרניים. הם לא חומרניים עם קצת לשד. קצת לשד חיים, קצת רוחניות, קצת, קצת. אבל אנחנו, זה לא הולך ככה. לנו יש צמאון בוער לרוחניות. ובכפירה, אין. הכפירה היא שלילה. אין אלוהים. אז מה יש? אז מה יש? אין תורה, אין מצוות. אז מה כן? מה אפשר להישאר ככה על הריק? יש משל של הפילוסוף ניטשה, שהיה כופר, כופר ממלך הכופרים. אז יש לו המצאה כזאת. אדם מתפרץ לשוק, שוק של אנשים אתאיסטים כופרים, וצועק, אלוהים מת, הרגתי אותו. אלוהים, וכולם צוחקים. כן, אני הרגתי אותו. מה הנמשל? הרגו את האלוהים. מה שמו במקום? כלום. אז אין לשם חיים. לגויים. אפילו לשם מועט. כן, וחומר לנו. שאנחנו יוצרים. לשד רב. צער גדול. הצער על העלבון. זה יהיה. מתי? לא יודעים מתי זה יהיה. בשלב מסוים זה יהיה. איך העלבנו את הרוח הגדול הזה? איך רחקנו ממנו? איך לא נדבקנו בו? איך עשינו דבר כזה? אותי עזבו ביום הם חיים לחתום להם בורות נשברים. הצער הגדול הזה יתפרץ בעוז. יבוא זמן שזה כבר יהיה בלתי נסבל. הריק הזה. דלדול החיים הזה, העלבון הזה. מה, אין דרכים אחרים לעשות תשובה? לא אמרתי שאין. הוא אמר, מצדדים שונים תבוא התשובה. זה אחד מהצדדים, מיוחד. למה מיוחד? כנראה הוא ראשי, הוא מרכזי, הוא מתאים לעם ישראל, לדור הזה. כי הדור הזה הוא מאוד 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 לאומי. אבל לאומיות זה לא רק גוף הלאומיות. מעניין הארץ, קיבוץ גלויות, הקמת המדינה, מלחמות ישראל. זה למעשה, מה אתה עושה? אבל יש נשמת הלאומיות. איזה לימוד תורה מתאים לעת כזאת. מה צריך לחזק מבחינה רוחנית. אז בסוף זה יתפרץ בעוז. זה בלתי נסבל. הריק הזה. וילווה אליו כוח. של יישוב הדת ומתינות. כי אם זה מתפרץ בעוז, כל דבר שמתפרץ בעוז הוא לא שגול. כשאתה כועס, אתה לא שוקל, מה אכפת לי, מה יש פה לשקול? מה הבעיה? כי הוא אומר, צריך שוב דעת התיונות לדעת גם כן מה יש להבר.
לברר. עשו גם דברים טובים. צריך לזרוק כל הכל. צריך לסנן. כמו שסיפר רב אחד. שאחד חילוני החליט לחזור בתשובה, עזב את הצבא, היה טייס, לא מעניין אותו. אמרו לו בצבא אולי תדבר איתו, בבקשה. הזמין אותו לשבת, דיבר איתו כל השבת. אמר, הסברתי לו שללכת לצבא זה מצווה, וזה מצווה גדולה, וזה הצלת העם, וזה הצלת הארץ, וזה קידוש השם, וכן הלאה. לא הזיז אותו מילימטר. בסוף הוא שאל אותו, באמת למה אתה לא רוצה לחזור לצבא? הוא אמר, בשביל אלה אני אלך. איבד אהבת ישראל. אז לא עזר לדורי. לא, יעשה תשובה, החילוני הזה, מעולה. אבל לא כל דבר שחילוני עושה זה רע. מה שהולך לצבא זה טוב. אולי הוא עובד ומעשיר את המדינה, זה טוב. אולי הוא מורה, זה טוב. אולי הוא אדם ישר עוזר לאנשים, זה טוב. לא, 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 הכל רע. צריך בירור, סינון. אומנם זה יפרוץ בעוז, מה שפורס בעוז, יש סיכון ללכת לקיצוניות השנייה. הוא יהפך מכופר לדתי פנאטי קיצוני. גם זה לא טוב. זה צריך לסנן. לכן הוא אומר, זה יתפרץ בעוז, אבל ילווה אליו כוח של יישוב דת ומתינות. כל דבר צריך לשקול היטב מה שאומרים הזורקים. אל תזרוק את עם המים המנוכחים שבאמבטיה גם את התינוק. לא כל דרכי התהייה אשר נשאלו בהם. מה זה דרכי התהייה אשר נשאלו? הכפירה. אבל יכול להיות שהכופר הזה מלבד שהוא כופר, הוא גם מאמין ועושה דברים טובים, הכופר הזה. הרי שוב מדובר פה באדם לאומי. אמנם לא כתוב יותר, אני מדבר בשביל אדם לאומי. מבינים? ובמיוחד, שזה הכוח הגדול שיש לעם ישראל במאה השנים האחרונות, או מאה חמישים. זה הזכות הגדולה. מה? ארץ ישראל, ארץ ישראל, ארץ ישראל. מסירות נפש בעלייה. שירות נפש בהתיישבות, שירות נפש בצבא. זו הנקודה של כוח שיש עכשיו לניסה. אז לא הכל פסול אצל אנשים אלה. חופש הקודש הפנימי שבנשמה יצא ממעשרו. חופש הפנימי שבנשמה. האדם לכאורה הוא לא חופשי. הוא שמוי על ידי השפעות של החברה. הוא שבוי על ידי החינוך שהוא קיבל. הוא שבוי על ידי רדיפת הכבוד ורדיפת ההנאה. הוא מתנפלים עליו. המון כוחות, המון יצרים, המון כוחות מושרים, המון המון. אז אולי הוא לא בן חורין. אולי הוא לא חופשי. אולי הוא תוצר, מכלול. של כל ההשפעות האלה. שאלה עמוקה.
את הכבידה. ונולדת פה, אז אתה כזה, אם אתה נולד שם, היית אחרת, אם קיבלת חינוך כזה, תשובה. הכל נכון. חוץ מדבר יש באדם נקודה אחת שהיא חופשית, הנשמה. כי הנשמה היא חלק עולמי מה. וריבונו של עולם חופשי. כי הנשמה היא אז חופש הקודש הפנימי שבנשמה, הנשמה היא חופשית כי ויפח באפיו נשמת חיים, אבל היא במאסר, היא מכוסה בערימות של שטויות ושל שקרים ושל הבלים ושל חשכים. חופש הקודש יצא ממאסרו ובצמאון עז יכה יחל כל רוח ער לשאוב לשתות לרוויה מאותו מקור החיים העליון. הנשמה תצא לחופשי. יש גבול כמה אפשר לשמור את הנשמה בבית הסוהר. תצא לחופשי ואז היא תרצה לנהוג ממקור חיים, מה שראינו בהתחלה, הרוח הגדול מקורו מקור חיים וכו' וכו'. מקור אלוקי עליון, כמו אדם שלא אכל ולא שתה הרבה זמן, אז הוא צמא והוא שותה ואוכל לרוויה. זה מה שיקרה, הוא מנבא, זה מה שיקרה. ככה עם ישראל עושה תשובה. לא כל עם ישראל, זה אחד הצדדים, אבל זה מיוחד. אבל זה מיוחד, כל צד הוא מיוחד. זה מיוחד לדור שלנו. שהוא דור של תחייה, הוא דור לאומי. והדעה והרגש, ותם החיים, השקפת העולם, וחסד תחייה לאומית, תיקון פגמי הנשמה, והתעצמות העוז הגופני, הסידור המדיני, וחמדת החבורה ברוכות דרך רץ וסבלנות הגמונה ויחד עם קינה חיה נגד כל מתו עברה נגד כל דודי יחיו ובמסירות נפש פנימי. עדיה ברגש כל זה יופיע מחדש. דעה של תורה של קדושה, רגש של תורה קדושה, טעם החיים של תורה וקדושה, השקפת העולם, אמונה, הסתכלות הדברים, וחפץ התחייה הלאומית. זה הולך יחד. מה זה הולך יחד? איך זה הולך יחד, דעה ורגש? אז ראינו קודם. כי אתה רוצה תחייה לאומית, אתה רק רוצה תחייה מעשית, חומרית, או גם תחייה רוחנית, גם תחייה רוחנית, נו, זה אנחנו הדברים. זה הולך יחד. תיקון פגמי הנשמה מצד אחד, והתעצמות העוז הגופני מצד שני. למה התעצמות העוז הגופני? כי אם אתה חלש גופנית, אתה לא יכול להילחם בצבא. נו, מה הבעיה? אנחנו חלשים. אנחנו לא חלשים, לפני 50 שנה היה אוכל עצמות. אז הוא נפל, היה יכול להחיים בתנאים כאלה. וכדי לעסוק בחקלאות צריך להיות חזק גופני. היום לא צריך. היום יש טרקטור, יש מכון, יש אוטומטיזציה. לא צריך כל כך, כל כך. אבל צריך עוז גופני. אז זה שני עולמות. לא נכון. הנשמה והגוף הם לא אויבים. לא צריך להגזים בגוף. אבל גם לא צריך להגזים בנשמה. אם תגזים בנשמה ותהרוס את הגוף,
הגוף ייפול, הנשמה תיפול איתו. זה לא סותר. הדעה והרגש וטעם החיים. חיים נעימים. מה, בגלל שיש לי תורה, תורה, החיים שלי הם לא חיים? כן. השקפת העולם, אמונה יהודית וחפץ חיי לאומי, זה לא סותר. תיקום גן נשמה, פיתת זאת הגובני, זה לא סותר. כן? אז מה זה שנאמר בתיקון הגוף חורבן הנפש וחורבן הנפש? נכון. זה אומר חובות הלבבות, אז הוא מביא. בספר אורות, בשם החתם סופר, זה בגלות. בגלות, הגוף, הכל חכוב. כמה שאתה רוחני, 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 זה טוב. אבל בארץ ישראל אתה צריך כלכלה, אתה צריך ביטחון, אתה צריך צבא, אתה צריך התיישבות, צריך לעשות דברים. פה אין, אין גופי תורה. זה הבחנה בין כלל ופרט הרב? מה? זה הבחנה בין כלל ופרט? לא, אמרתי, בגלות. פה גם הפרט צריך... גם הפרט. אז מה, אז אני אוכל כל היום? לא אמרתי, לא אוכל כל היום. אבל אם אתה רוצה לפתח את הכלכלה, הכלל יפתח, לא הפרט. איך אתה יכול? איך אתה מפתח כלכלה של הכלל בלי הפרט? צריך צבא. הכלל, לא הפרט. יש צבא כללי בלי חיילים. זה צבא כללי בלי חיילים. גם הפרט משתלב. גם הפרט, אמרתי, גם הפרט צריך כוח גופני ללכת בצבא. גם הפרט צריך כוח גופני לדבוק בחקלאות, אולי יכול קצת פחות. הולך יחד הפרט בכלל. כל הדברים האלה בעצם קורים בצורה סגולית, בלי המאמץ של האדם, זה דברים שמתחילים מבפנים בתקופה מסוימת? לא, בוודאי במאמץ של האדם. מי אמר בלי מאמץ של האדם? מה שהוא אומר, הצער הגדול. זה לא ככה במתן היפול צער הגדול. אדם יחשוב, יתבונן, ייתה, יעשה חשבון נפש, אז יהיה לו צער גדול. לא יקבל מתנה. אין שום דבר שבא במתנה. ואם הוא בא במתנה, אתה צריך לשלם אחר כך. אז כל מי שרחוק מהדת, איך הוא יחזור בתשובה אם אין לו את הצער הזה? יהיה לו הצער הזה. למה הצער הזה יהיה? הוא לא מסביר. אבל יהיה. אנחנו הסברנו למה יהיה לו הצער הזה. כי הוא לאומי. אז הוא ירגיש צער על העלבון הגדול של הרוח של האומה. בשלב מסוים הוא יבין. למה שלא יבין מיד? הוא לא יבין מיד בגלל שהחושך הכפרני ומכסה את החופש הפנימי של הנשמה. בסוף הוא יצא ממעשרו. בסוף האדם יגיד, וזה בלתי אפשרי, וזה הגזמנו, שקענו, הכל עובר דרך העמל האנושי. הסידור המדיני מצד אחד, וחמדת החבורה בורחות דרך ארץ. ידידות, חברות, כמובן דרך ארץ, לא חברות פראית, מה עושים, אני יודע מה, צועקים ורוקדים ושוברים את הכל בבארים. לא, חברות הגונה. וסבלנות הגונה. סבלנות. סובלנות. יש יהודי כזה ויש יהודי כזה, יש יהודי כזה. צריך לאהוב את כל היהודים. את הדתיים, את החילונים, את הימנים, את השמאלנים, את האשכנזים, את הספרדים. פה צריך לאהוב את כולם. סובלנות. זה מצד אחד. סובלנות, חברות, מדיניות, פוליטיקה, יחד עם קינה חיה נגד כל מתועב ורע, נגד כל דופי וקיור. לא בגלל שאנחנו אוהבים את כולם וחברים של כולם, אנחנו מקימים עם כולם, צריך להילחם. לכם נגד חילול שבת ונגד הריסת המשפחה ונגד בתי המשפט שזה לא דין של תורה ונגד לא יודע מה החינוך המקולקל וזה הרבה מאבקים בקינה, בקנאות לא קנאות פראית שמעליבים אנשים אלא קנאות להילחם נגד
דעות רעות, משקפות רעות, זה לא סותר. אוהב את האנשים, חבר של האנשים, ולוחם מלחמת חורמה נגד קינה חיה כל מתואב ורע, נגד כל דופי וכיבור. להבדיל בין הנושא והמוסר. אני שונא את החילוניות ואני אוהב את החילונים. אני שונא חילול שבת ואני אוהב מחלל שבת. לא בגלל שמחללים שבת, אלא בגלל שם עם ישראל. ומסירות נפש פנימית ועד כל האמצעים שהטוב הכללי העליון מופיע, יוכל להופיע על ידם. צריך למסור את הנפש בעד כל דבר שיכול לרומם את עם ישראל, להחזיר את עם ישראל בתשובה, להביא את הצער הגדול הזה, לתקן את המצב. צריך קנאה, צריך מסירות נפש. מה ששאלת, זה לא יזוז לבד. צריך לפעול. צריך לפעול אפילו במסירות נפש עצומה כדי להזיז את הדברים. דברים גדולים, צריך מסירות נפש גדולה. אפשר, טוב, הוא צודק, אני אתן שיעור רבע שעה כל שנתיים. לא, באמת, אתה ככה חושב? כן? מה ההתאמה של זה עם הפרישות שהרב דיבר עליה שבוע שעבר? מה ההתאמה? איך זה מתקשר עם הפרישות שהרב דיבר עליה שבוע שעבר? הפרישות זה בשביל יחידים, זה לא בשביל כולם. כל זה דיברתי תלמיד ישיבה, תלמיד ישיבה שיש לו פרישות כפויה עליו. כי הוא לא מרוויח הרבה כסף. הוא מוכן להרוויח, אין לו שום בעיה. אבל אין, הוא לא ירוויח הרבה כסף. צריך פרישות מסוימת. וגם, הוא צריך פרישות כיוון שכולם שקועים בהנאות. הוא חייב לא להיות כל כך שקוע. אז אם הוא לא כל כך שקוע, זה לא נקרא באמת, באמת הוא לא פרוש. זה נראה כאילו פרוש. אבל באמת הוא לא באמצע. כל זה הסברתי פעם, פעמיים, שלוש, ארבע. אז זה נושאים חשובים. אבל זה לא... לא קופים על עם ישראל פרישות. הוא, מי שעוסק בקודש, הוא צריך פרישות מסוימת. סעד פרישות. שבאמת זה לא פרישות, זה נראה פרישות, כל זה דיבר. אבל פה הוא מדבר על הרוח הגדול שהתעורר בעם ישראל. ועם ישראל, והרוח הגדול הזה יבוא בפרץ אדיר, אבל גם יבוא ביישוב דת ומתינות. למה? להבר, לסנן. כלומר, יש דברים שצריך לשמור. מה? אם יש פה רשימה. תם החיים, חפץ התחייה הלאומית, התעצמות העוז הגופני, הסידור המדיני, החבורה ברוכות דרך ארץ, סבלנות הגונה, רשימה ארוכה של דברים טובים שלא צריך להרוס אותם, אפשר לשמור עליהם. וזה לא סותר מסירות הנפש לעשות דברים גדולים וטובים בשביל עם ישראל. זה לא סותר. כן. שכתוב תיקון פגמי הנשמה. הנשמה שנתת מתאורה. נכון. פגמי הנשמה הכוונה, תיקון הגילויים של הנשמה. הנשמה היא תאורה, אבל הנשמה לא, לצערנו, חסומה. איך כתוב מה קרה לנשמה? היא קבורה, היא במאסר, היא במאסר. אז יש לו פגמים, הוא במאסר. מה עם פלוני? הוא פועל? לא, הוא לא עושה כלום. אבל מה אותה שהוא אדם טוב? אבל הוא בבית הסוהר. אז הוא פגום. הוא לא אשם, לא אמרתי שהוא אשם. עובדה שהוא פגום. כי הוא בבית הסוהר. מה הוא יכול לעשות?
אז הנשמה היא בבית הסוהר. לא נותנים לנשמה להתבטא. אז היא בבית הסוהר. הנשמה היא תאורה. אבל היא לא מצליחה לפעול, הנשמה. כי במאסר. צריך לשחרר אותה ממאסר. אז היא תשתחרר ממאסר. אז פגמי הנשמה זה לא פגמים עצמיים של הנשמה. זה עיכובים לנשמה לפעול את פעולתה העליונה. למה? בגלל חולשות, בגלל יצרים, בגלל מחשקים, בגלל כפירה, בגלל בלבולים, בגלל כל מיני עיכובים. כל אלה יוולדו, יופיעו. קודם הוא אמר, תבוא ותתגלה. עכשיו הוא אמר, ייוולד ויתגלה. אותו דבר. בחטיבה אחת. לא סתירה. זה דבר אחד. זה שלמות אחת. אשר לתום חם צריכים אנו על ידי הכשרת הלבבות לאורה של תורה האמיתי הפנימי. אנשים תופסים את זה כסתירה. אם זה תחייה לאומית, אז אין תורה, אם זה תורה, אין תחייה לאומית. לא, זה לא סותר. אבל אני לא מבין שזה לא סותר. אז בשביל להבין שזה לא סותר, אתה חייב ללמוד תורה באופן פנימי אמיתי. אתה לא יכול ללמוד דברים שטחיים. ודברים שטחיים של תורה זה נראה סותר. אתה חייב ללמוד דברים עמוקים. כגון הספר הזה. רזה תורה. אבל קבלה זה לא מתאים לכולנו. לא קבלה. רזה תורה מוסברים בעברית רגילה. כגון הספר הזה. כל הספר הזה. כל הספרים של הרב קוק. זה רזה תורה. אבל רזה תורה בעברית רגילה. רזה תורה בשפה של רזה תורה. זה מביא חורבן. שטויות אנשים אומרים. שבתי צבי ועוד. אשר על פי ההשפעות השליליות של לימוד רזי תורה בצורה לא נכונה שהשפיעו על אלה אשר דבקו בהם ולא ההכשר הראוי. למדו רזי תורה, תפסו את המילים כפשוטם, לא הבינו שזה משלים עליונים. כל כך רבו המנקרים אותם רזי תורה והמליבים אותם. אומרים זה מזיק, אסור, לא נכון. רזי תורה זה הפנים פנימי, אבל צריך הכשרה, צריך תרגום, צריך הבנה מה כתוב שם, ולא להתאפס במילים. כי זה רזים, דווקא מאור חיים זה. איזה אור חיים זה? של רזי תורה. אשר השפעות בלתי מוכשרות אלה מצביחות ממנו, סכנת ואסון העולם. כגון אמרנו שבתי צבי, חשבו שמשיח וכל כך הרבה שטויות שמסתובבות בעם ישראל בגלל שכל אחד לומד קבלה בלירה. דווקא ממנו, מהאור הרזי הזה, מהאור הפנימי הזה, תצמח ישועתו, ישועת עולמים שלו. ישועתו של האור הזה, ישועת עולמים, הופעת אור הטוב והעליון לחיות על ידו הכלל והפרט. כלומר, כל מה שאנחנו אומרים, המהפכה הזאת, צריך להכשיר, צריך להכין, כמו שאמרת, צריך לעשות משהו, צריך מסירות נפש. מה שהוא צריך לעשות? צריך ללמד את פנימיות התורה בצורה מובנת. אז יבינו שצריך גם תחיית האומה וגם תורה, וגם קינה, וגם סובלנות, אחרת ולומדים שטחי, וזה הכל סותר. ולהקים סוכת דוד הנופלת, ולהסיר חרפת עם השם מעל כל הארץ. עד כאן היום, בעזרת השם.